יופי, אז השעה 1, ואולי קצת עוד, אני יודעת שנטליה צריכה עוד להצטרף, היא קצת מדכבת. אז ברוכות הבאות לשידור של ערוץ הטלגרם של מגנטי, ממש כיף לי להיות פה. אז למי שלא מכירה אותי, אני צביה, אני מדריכה של מגנטיק באזור קריית ביאליק. אני כרגע בין מקומות, אז אני בבית. ואם יהיו קצת נביחות של כלבים, אז אני מתנצלת. יהיה לכם זמן לשאול שאלות. בינתיים תהיו בעצם על השתק, כדי שהפוקוס יהיה על המסך שאני אדגים בו. אני הורדתי לעצמי, כמו תמיד, ציפורן, אני מתאימה על עצמי. ואני אראה לכם היום איך אנחנו יכולות לשלב בין שני חומרים. אני אעבוד גם עם ג'ל בנייה וגם עם הפאוור ג'ל, שזה בעצם פוליג'ל של המגנטיק, ואנחנו נעשה סוג של אומברה כזה, עם קצה שהוא שקוף, עם נצנצים בפנים ואלמנטים, ונבנה את שאר הציפורן עם הפוליג'ל. אז אפשר תמיד לשלב חומרים, במגנטיק אין בעיה, כל חומר עובד עם השני, בתנאי שאנחנו יודעות לעבוד נכון. אוקיי, אני אעשה ציפורן ארוכה, אפשר לעשות את זה בכל האורכים, ואנחנו נעשה את זה בשלבים. אוקיי, בינתיים כל מי שנמצאת כאן אני מכירה, ואתן מכירות את השיטה שלי ורואות, אז זה ממש ממש כיף לי. זהו, אני רואה גם שנטליה כבר תכף מצטרפת. אני אהפוך את המצלמה, וגם אני אשמח אם תרשמו לי שרואים, בסדר? אז דקה. רגע אתם רואות את המחשב שלי, ועכשיו אמורים לראות את השולחן. רואים, נכון? רואים, שומעים? כן. יופי. מצוין. אז אני אזיז את העכבר, אני רק אדק לי פה את הסטנד, ואני אקרב קצת יותר למטה, שתראו יותר טוב. יופי. טוב, אז בחרתי לי שתי תבניות בעצם, אני גם אעיר קצת יותר עם תאורה, שנייה, שיראו עוד יותר טוב. בחרתי לי שתי תבניות מאוד מאוד נפוצות, שהן בעצם לבנייה שהיא קלאסית, אוקיי? הן לא מאוד כמורות, הן לא בעלות איזושהי צורה מיוחדת, כמו לדוגמה כל השקד הרוסי או האקסטרים. כאן יש צורות קלאסיות שהעומקים שלהם הם לא מאוד עמוקים, ומתאימים בעצם לאורך לא מאוד מאוד ארוך, כי הן לא יכולות להכיל בתוכן הרבה חומר. ואיך אני בודקת את זה? אני בעצם עשיתי מדידה כבר לציפורן שלי, וממש הצמדתי אותה מילימטר מהקוטיקולה, והיום אני אפילו אראה לכם איך אני מצמידה קרוב יותר, והסתכלתי מהצד ובחנתי מה הרווח שנותר לי בין הציפורן שלי לתבנית, והרווח הוא בעצם לא מאוד מאוד גדול. ולכן בתבנית שהעומק שלה הוא כזה, אני לא יכולה לבנות ציפורן מאוד מאוד ארוכה, כי לא תהיה לי תמיכה בעצם לאורך שהוא ארוך יותר, ולא יהיה מספיק חיזוק לסטרס, לנקודות הסטרס, ולא יהיה לי אפקס. אוקיי? ולכן בתבניות כאלה אפשר לבנות ציפורן שהיא בינונית. אוקיי? ובארץ לרוב לא אוהבות ללכת עם משהו שהוא מאוד מאוד ארוך. עכשיו, אני אקח תבנית נוספת, שהיא תבנית הבלרינה, והיא למשל טיפה יותר עמוקה, כי כשאני אעשה את המדידה, אני אראה שהיא נותנת לי טיפה יותר רווח. אני מקווה שרואים. כן, אני מניחה אותה כמו שצריך, היא נותנת לי בעצם רווח גדול יותר בין הציפורן לפי התבנית, ובין התבנית.
אוקיי? ולפי זה, קודם כל אני בוחרת איזו תבנית אני לוקחת. לפי הצורה שהלקוחה רוצה, כל התבניות, בעצם, אם אתן באמת קונות תבניות שהן טובות, הצורה שלהן והאורך שלהן מתאימות בדיוק למבנה האדריכלי שהצורה בעצם תוכננה עליה מראש. אוקיי? אז אני כן יכולה להגיע בתבנית הזו לאורך המקסימלי שלה והיא תחזיק מעמד, וגם בתבנית הזו, שזה די ארוך, כן? זה נחשב לבינוני, אבל זה די ארוך אצלנו. אני אעבוד היום עם התבנית של השקד, אבל ככה רציתי לתת לכם קצת אקסטרה כדי שתבינו שבעצם שתי התבניות האלה, הכימור שלהן הוא לא מאוד מאוד מקומר, אוקיי? הבלרינה טיפה יותר, אבל שתיהן לא עם כימור מאוד מאוד גדול. כדי להרים ולייצר עומק לתבנית כזו, אני יכולה לקחת מידה שהיא גדולה יותר מהמידה שאני צריכה, ולתת לה לחיצה, ולעשות לה בעצם כימור עמוק יותר, זה נותן לי עוד עומק בתוך התבנית. וזה בדיוק מה שעשיתי עם התבנית הזו, אוקיי? מכיוון שהציפורן שלי היא טיפה גבוהה, כן? היא לא מאוד מאוד שטוחה, הציפורן שלי בסדר, בגדול. ולכן אני כן רציתי לתת לה טיפה יותר עומק, אז כימרתי אותה. עכשיו, תבניות שניתן לקמר הן תבניות שהן גמישות, כן? אבל לא גמישות מדי, שהן לא יהיו סוג של סמרטוט כזה, ונמכרות גם תבניות שהן מאוד מאוד קשות, ואז כשאתן מקמרות אותן, הן משאירות לכם פס כזה, והוא נשאר, כן? מבפנים, יראו אחרי זה כשתורידו את התבנית, אתם תראו את הפס של הכימור, אז הן לא מתאימות, אוקיי? ולכן אני תמיד כשאני מייעצת, בנות תמיד שואלות אותי איזה תבניות לקנות. היום, נכון לכרגע, יש לי בערך 70 סוגים של תבניות, אני כל הזמן מזמינה, ואני מתנסה, ואני יכולה להגיד לכם שאני לפעמים מזמינה מאותה חברה, אבל צורה אחרת, וכבר האיכות היא לא אותה איכות. אז צריך להתנסות, כן? להתנסות, להזמין, הן לא מאוד מאוד יקרות. אני כן יודעת להגיד לכם בוודאות, שהתבניות שיש במניקור שוב, ויש לי את כולן, הן כולן מצוינות, כי הן נרכשו מחברה מסוימת, והן באמת טובות. אבל כאילו יש היום מגוון כל כך גדול, שאני מתנסה, כל הזמן מזמינה. זהו, זה טיפ בנוגע לתבניות. בואו נתחיל בנות. אני עשיתי הכנה כבר לציפורן שלי, אוקיי? זאת אומרת שהורדתי חומר קודם, עשיתי כבר חספוס, ניטרלתי שומניות ולחות עם פרפ אנד וייפ, עשיתי שכבת החדרה, במקרה שלי עשיתי שכבת החדרה עם רבר בייס, שמתי פריימר כמובן לפני כן, וניטרלתי. אוקיי? ככה אתן תמיד עושות לפני שאתן מתחילות בעצם למדוד תבניות. מסיימות את כל ההכנה, מורחות שכבת בסיס, ורק אז מתחילות מדידה. למה? אומנם השכבת בסיס היא מאוד מאוד דקה, אבל היא נותנת לכם בכל מקרה עוד איזשהו עובי. ואם אני אעשה את המדידה לפני ההכנה, היא לא תהיה באמת אותנטית. אוקיי? יכול להיות שהתבנית שבחרתם לפני ששמתם בסיס, תהיה פתאום קטנה, אוקיי? ולכן מסיימות את הכל, ואז מתחילות למדוד. טיפ נוסף שאני אתן לכם, אם אתם עובדות כבר עם תבניות הפוכות, ויש לכם לקוחות קבועות, תרשמו לעצמכם איזה מידות הן כאילו מתאימות להם, ואיזה צורה הן אוהבות, ופשוט לשלוף. אתם יכולות לרשום את זה בוואטסאפ שלהם, אתם יכולות לרשום את זה בכרטיס לקוח, אתם יכולות לרשום בפתקים בטלפון, איפה שאתם רוצות, אבל זה מקצר לכם משמעותית זמנים. עכשיו, מה טוב במידע הזה שיש לי מראש, על מה התבנית של הלקוחה, מה המספר? כי אם לדוגמה הלקוחה מראש תדע להגיד לי שהיא רוצה לעשות אומברה, והעבודה באומברה היא בשני חלקים, אני כבר אוכל להכין מראש את החלק הראשון של העבודה, ובעצם לחסוך ממנה, אוקיי? את הזמן הזה שאני יושבת ומכינה. אז עכשיו, כשהלקוחה כבר הגיעה, ומדדתי לה את התבנית, אני מסמנת לעצמי את האורך שהלקוחה שלי רוצה. אוקיי? זה מונע ממני בעצם שיופים בהמשך של אורך. אוקיי? אז אם אנחנו כבר יודעות איזה אורך הלקוחה עושה, אנחנו כבר נדע מראש לסמן את האורך שהיא רוצה ואת הצורה שהיא רוצה.
אני משתמשת בטוש שהוא לא מחיק, אוקיי? הוא מחיק עם אציטון או עם אלכוהול. בטיפסים אני תמיד עובדת עם אלכוהול כדי לא לפגוע בפלסטיק של הטיפס. ואני מצמידה כפי שמדדתי, ומסמנת לעצמי את האורך שאני רוצה. דבר נוסף שאני מסמנת לעצמי, כדי שאני אדע בוודאות שיהיה לי שם חומר, זה את נקודות הצמיחה של הלקוחה. אוקיי? הנה סימנתי כאן, ואני אסמן גם את הצד השני. זה נתון שהוא מאוד מאוד חשוב, כדי שלא נפספס באמת שאנחנו מניחות חומר שלא יהיה לנו בעצם בנקודות האלה, אוקיי? אז זה מאוד מאוד עוזר לי. דבר נוסף שאפשר לעשות זה לסמן את האמצע של התבנית, ויש המון המון סרטונים שמקשקשים ומציירים גם על האצבע של הלקוחה כדי להצמיד את זה ישר, זו גם אופציה. אני באופן אישי אוהבת פשוט להפוך את היד של הלקוחה, כמו שאני אעשה לעצמי, ולבדוק סימטריה לפני שאני מקבעת. אני תמיד אומרת שברגע שהתאמתם תבנית שהיא נכונה בגודל, אחרי שהנחתם חומר והידקתם את הטיפס לציפורן, היא לא תזוז, אוקיי? היא לא תזוז כמעט בכלל, ותוכלו כן לנצל את הכמה שניות להפוך את היד ולבדוק את הסימטריה ואם היא ממוקמת נכון. אבל יש גם את האופציה לסמן בעצם את קו האמצע של התבנית, כדי שאתם תדעו שהנחתם אותה באמת סימטרי, אוקיי? עכשיו, במקרה של אומברה, ממה האומברה שלי יהיה בנוי? הוא יהיה בנוי מג'ל, אוקיי? הקצה החופשי שלו יהיה, אני אעבוד עם הפייבר ג'ל, עם הפייבר השקוף, והגוף של הציפורן, אני אעבוד עם הגוון אקסטנדר של הפאוור ג'ל. בעצם שוב, כפי שאמרתי בהתחלה, תהיה לי עבודה בשני חלקים. ולכן אני מתחילה לסרטט לעצמי את החלוקה הזו על התבנית. איפה אני רוצה שיתחיל סוג של המעבר? בעצם עד לאן אני רוצה שהגוון אקסטנדר שלי יהיה. ואני בערך רוצה לעשות אותו כאן, קצת מעבר לקצה החופשי הטבעי של הלקוחה, אוקיי? הקצה החופשי ששייפתי מראש לצורה עגולה, אוקיי? וטבעית. ואם יש ללקוחה אורך בנות, תשאירו מילימטר. זה ימנע נזילות לאזור האפוניכיום, אוקיי? וימנע אלרגיות, ויהיה לכם הרבה יותר קל לעבוד. אז לכן, אם יש ללקוחה אורך, לא לקצר אותו עד הסוף. אוקיי. אני אתן לכם זמן לשאלות, בנות, אוקיי? אם יהיו לכם. ככה, אז סימנתי לעצמי בעצם את הקו הזה, עד לאן אני רוצה שיגיע הגוון הנטורלי, האקסטנדר שאני אעבוד איתו, ואפילו כדי שזה באמת ייראה ככה אומברה, המעבר עדיף שיהיה בסוג של קו ישר. אז אני אפילו מסמנת לעצמי לאורך כל התבנית, רגע, אני אוריד אותה, את הקו עד הסוף. אוקיי, זה קו ראשון שסימנתי, שמתייחס ספציפית לאומברה. עכשיו, בגלל שהאומברה שלנו בעצם אמור להשתלב, אני כן ארצה שגם האקווריום שלי טיפה יעלה על הגוון הנטורלי של גוף הציפורן, אז אני מציירת לעצמי עוד נקודה כזו, ואני צריכה לזכור מה כל נקודה מסמנת לי, כדי להקל על עצמי, למי שבהתחלה וככה פוחדת שהיא לא תזכור, אפשר לקחת טושים כאלה בצבעים שונים. יש לי ממש ערכות של מלא מלא צבעים, ואני אפילו יכולה להראות לכם, בטיפס הקודם שהראיתי לכם, הוא צבוע כאן בקצה בצהוב. לקחתי ערכה, וכל מספר צבעתי בצבע אחר של טוש כזה, וככה אני יודעת הרבה יותר בקלות לשלוף ולהחזיר מספר לתוך הקופסה, ואז הם לא מתערבבים לי. אז אותו הדבר, אני יכולה לעשות בסימון של הקווים, לסמן כל קו בצבע אחר ולזכור מה הוא מסמל לי, אוקיי? זהו. אז אלה הסימונים. בנות, יש שאלות עד עכשיו? מישהי שרוצה לשאול משהו, אתן יכולות בעצם או לכתוב, או לבטל את ההשתקה, כי אני לא תמיד אוכל לקרוא. אוקיי, אני אסתכל רגע אם יש לי משהו בצ'אט.
אוקיי. טוב, אז אני רואה שאין שאלות. אוקיי, אז אני ממשיכה. לקחתי לעצמי ג'ל בנייה שקוף, אוקיי? אני רוצה לעשות אקווריום שיהיה שקוף. מה המשמעות של אקווריום בעצם? בתחום שלנו לא שוחטים שם דגים, כן? אבל אנחנו משבצות בפנים כל מיני נצנצים. אז יש כל מיני טכניקות לשיבוץ הנצנצים. אני במקרה הזה אוהבת לערבב. אז אני לוקחת לעצמי משטח עבודה, אוקיי? יש לי דפים כאלה, שהם דרך אגב רב פעמיים, אפשר לנקות אותם, והם תמיד נקיים ואין לי עליהם שאריות של אבק, ואני יודעת שאני יכולה לעבוד בקלות, ואני מוציאה לעצמי כמות חומר על המשטח, אוקיי? אני לוקחת שפדולה, אפשר גם עם מכחול, ומוציאה כמות של ג'ל. חשוב, בנות, להוציא כמות מספיקה, שתספיק לכם בעצם לכל 10 אצבעות, אוקיי? מתי זה במיוחד חשוב? כשאתם רוצות להוסיף איזשהו גוון לג'ל ולהפוך אותו לויטראז', שזה בעצם שקוף אבל עם גוון, לדוגמה אני יכולה להוסיף לכאן לק כחול בכמות קטנה, והג'ל שלי יהפוך להיות כחול שקפקף. ככל שנוסיף יותר מצבע, כך הוא יהיה פחות שקוף, ולכן אם תיגמר לנו הבלילה הזו שיצרנו, והיא לא תספיק לכל 10 אצבעות, המיקס החדש שאני אעשה לא תמיד יצא בדיוק באותו הגוון, ואנחנו כן רוצות שהעבודה תהיה מושלמת. אז לכן תמיד תדאגו להכין כמות גדולה מראש. אני לא הולכת להוסיף לכאן צבע, אני הולכת לעבוד איתו שקוף כמו שהוא. מה שכן אני הולכת להוסיף לכאן זה כל מיני נצנצים. אוקיי? אז בחרתי לעצמי כמה סוגים. יש לי כאן כאלה פתיתי זיקית, אני מאוד אוהבת אותם. ואני אוסיף כמות לא גדולה, כי יש לי פה בעצם כמות לציפורן אחת בלבד. חשוב לא לשים יותר מדי, אוקיי? כי אם אני אניח יותר מדי כמות של נצנצים ופייטים, זה יעשה שני דברים. קודם כל, תיעלם לי השקיפות, אוקיי? זה כבר יהיה חור יותר. ודבר שני, אם אתם מוסיפות למיקס כזה יותר מדי נצנצים שהם גרוסים דק לדוגמה, יכול להיות שהחומר שלכם לא יצליח להתפלמר כמו שצריך, הוא לא יתייבש. אז לא לשים כמות גדולה מדי של תוספות. כמו בפיצה, כן? כשאנחנו מזמינות פיצה, יש איזשהו מבצע עם 5 תוספות חינם, ואנחנו שמות את כל ה5 תוספות, בסוף הפיצה מתפרקת ואנחנו לא נהנות ממנה, אז צריך להיות בטוב טעם ולא בהגזמה, אוקיי? לקחתי עוד סוג של פייטים, יש לי פה כוכבים, ואני אשים גם ממש ממש מעט, שיתנו לי עוד ככה איזשהו עיצוב מעניין. וזה כמובן עניין בנות של טעם ומה הלקוחה אוהבת ומה היא רוצה, אבל לא להגזים. אני לוקחת מנקד או כל כלי שיש לכם השפדולה ומתחילה לערבב את המיקס בעדינות, ממש מקפלת, כן? אני לא עושה כזה בלגן עם המכחול שלי או עם מה שאני מערבבת, כי אני לא רוצה להכניס בועות אוויר פנימה. אני עושה סוג של קיפול, כמו שאומרים לנו כשאנחנו מכינות בצק, מקפלות את החומר אחד על השני. בנות, אם אפשר רק בבקשה להשתיק, אלא אם כן יש שאלה. אפשר שאלה? אפשר שאלה. אם אני רוצה כמות נגיד ל10 אצבעות, אז איך אני בערך מכינה כמות ל10 אצבעות? שאלה מצוינת. זו תשובה שתהיה קצת מעצבנת. זה כמו לשאול סבתא כמה מלח היא שמה בתבשיל. זה עניין של ניסיון וזמן ותרגול, אוקיי? אם את בעצם כבר יודעת מראש, אוקיי, ואת כבר מיומנת, ואת יודעת שכשאת בונה בנייה קלאסית בתבנית הפוכה,
ואת צריכה לדוגמה עומק של מילימטר, את כבר יודעת אינטואיטיבית ומהניסיון שלך כמה חומר את מניחה בתבנית, אוקיי? ואת בעצם צריכה להכפיל ב10. זה לא פשוט ועדיף להכין קצת יותר, כדי שבאמת יהיה לך מיקס נכון, אבל אני תמיד תמיד אומרת, בנות, כל טכניקה חדשה שאתן לומדות, מלצפות בשיעור הזה, אתם תקבלו אמנם את המתכון לעשייה, אבל עד שאתם לא תתאמנו ולא תעשו עוד פעם ועוד פעם, אתם לא באמת תדעו ב100%, אוקיי? ולכן זו שאלה שהתשובה עליה היא קצת בעייתית. מבחינה טכנית, איך אני יודעת כמה חומר אני צריכה, אוקיי? אני אראה לכם את זה בתבנית. מה שהסברתי בהתחלה, שכשאנחנו מניחות תבנית על הציפורן, אנחנו בוחנות בעצם, אני אנסה לשים ככה שיראו, מה הרווח שיש לי בין התבנית לציפורן. כרגע בעצם, בחלק מהקוטיקולה עד לחלק הזה, היא יושבת ממש ממש צמוד. זה אומר שכאן יהיה לי חומר שטוח כמעט לגמרי, ואז מתחילה לי עליית האפקס, וכבר יש לי מילימטר רווח, אוקיי? אז בעצם אני צריך להניח גובה של מילימטר מהחומר. כשאני אהפוך את התבנית ואני אניח את החומר ואני אסתכל עליה מהצד, אני אראה שבנקודה הזו אני צריכה גובה של מילימטר. ואז לאט לאט אני מנמיכה גובה לכיוון הקצה החופשי. הקצה החופשי שלי צריך להיות דק, אבל לא מאוד מאוד דק, גובה של כרטיס אשראי, אוקיי? עובי של כרטיס אשראי. וככה אני בעצם לומדת עם הזמן כל פעם כמה חומר אני מניחה. עכשיו, מה עוד תלוי בזה? האורך שאני יוצרת, כן? ככל שיש לי ציפורן ארוכה יותר, התבנית עמוקה יותר, ואז בעצם כמות החומר משתנה. אז אין איזושהי תשובה שהיא חד משמעית. יש מתכון, אוקיי? עניתי? או יש למישהו עוד שאלות? אוקיי. אז אם אין בנות, רק מי שאיתנו, שתשימו על השתק, אני רואה שהצטרפו עוד בנות. איזה כיף לי. אוקיי, טוב. אני מתחילה, בנות, מהמיקס שיצרתי, לפי הסימונים שיצרתי, ואני מזכירה שוב. כאן, בקו הארוך שסרטטתי, אני אסיים בעצם את המעבר של הפוליג'ל, אקסטנדר שאני אעבוד איתו, עד לנקודה הנמוכה יותר. אני הולכת להניח את הגוון השקוף שלי, וזה יהיה הקצה החופשי של הציפורן שלי. אז כדי שהג'ל שלי יוכל להתמזג בצורה טובה בתבנית, אני מתחילה משכבה רטובה. עוד דבר שלא עשיתי ולא הראיתי לכם, שהוא מאוד מאוד חשוב, תמיד תנקו את התבנית שלכם לפני עם פד ועם פרפ, אוקיי? או עם אלכוהול. אני כן מעדיפה עם פרפ, כי הוא ממש ממש מנקה לי טוב טוב את החלק הפנימי של התבנית, וזה מונע מצב שבו החומר בורח, אוקיי? לפעמים אולי אתן מכירות שאתן מורחות שכבה על משהו שהוא פלסטיקי והיא מתכווצת פנימה, כי יש איזושהי שכבת שומן או משהו שמפריע. ברגע שאנחנו מנקות טוב טוב תבנית, החומר לא יזוז, הוא יישב מצוין. אז זה עוד טיפ שיש לי לתת לכם. אז אני מתחילה משכבה רטובה, אני לוקחת מכחול ג'ל אובלי, אני משתמשת עם מכחול ג'ל של רובלוף, מספר 7, אוקיי? מי שרוצה, זה הדגם והמספר. אוקיי, אז הוא מאוד מאוד ככה נוח לי, הוא עגול והוא דק והוא גמיש והוא גם ארוך, אז אני מגיעה איתו להרבה מקומות. אז אני מתחילה למרוח שכבה דקה באזור שבו אני רוצה שיהיה לי בעצם את האקווריום שלי. זה הקצה החופשי. כן, אני משתדלת למרוח לפי הצורה הסופית שאני רוצה כדי למנוע לעצמי שיופים. ואני מתקדמת איתו עד לקו סימון התחתון שסימנתי לעצמי. אני אנסה להתקרב קצת, תראו אולי יותר טוב. אוקיי? אז יש לי בעצם שכבה רטובה.
מה השכבה הרטובה הזו נותנת לי? ברגע שאני אניח כמות מהמיקס חומר, אני אסדר לכם קצת יותר תאורה, הוא פשוט התחיל להתפזר לבד, וככל שאני אחזיק בעצם את הציפורן ככה בצורה הזו, הוא התיישר והתמזג. זה כמו לדמות בעצם את השלב שאנחנו הופכות את היד של הלקוחה, כדי לייצר בעצם, זה עוזר לנו לייצר את התיקון מבנה אנטומי, כן? כוח משיכה עושה את העבודה שלו. זה מה שקורה בדיוק גם בתבנית ההפוכה. אז אני מרימה כדור של חומר, ואני מורידה את הכדור על ידי כך שאני ממש נוגעת עם החומר בשכבה הרטובה, ובתנועות סיבוב הוא מתנתק לי ומתחיל להתחבר לשכבה הרטובה שלי. ככל שיהיה לכם יותר מיקס של נצנצים, ככה החומר יהיה פחות נוזלי, כן? פחות תברח. בעצם הפכנו אותו לטיפה יותר קשיח, לא קשיח, יותר סמיך, אוקיי? זו המילה. אני הופכת את המכחול שלי על הצד, ובתנועות זיגזג ימינה ושמאלה, אני מתחילה להתקדם איתו עד לפס סימון התחתון. מה שחשוב לי שהחלק כאן, בפס סימון במעבר, יהיה דק, אוקיי? אז אני לוקחת עכשיו מכחול ליינר דק, גם של רובלוף, מי שחשוב לה, זה המספר, תעשו צילום מסך, הוא ארוך ודק והוא גמיש ומאוד נוח לעבודה, ואני מתחילה בעצם לפזר לי את החומר לדפנות, אוקיי? חשוב שכל התבנית לכל הרוחב תהיה מלאה חומר, ואני מתחילה טיפה כזה, כאילו להדק בעדינות בריחוף, את החלק שיהיה במעבר של האומברה, ויורדת לאזור כיוון הקוטיקולה, כן? בגלל שזה שקוף, אז קצת קשה לראות, אבל מאוד מאוד חשוב להצמיד תמיד את התבנית שלכם עם החומר לאיזשהו משטח כהה, כדי שתוכלו לראות שיש לכם חומר לרוחב כל התבנית. מקווה שרואים, אני אתקרב טיפה יותר. אוקיי. זו התוצאה שאמורה להתקבל. ככל שאני אחכה יותר, ככה הוא יקבל את הכימור הטבעי של התבנית. אוקיי? ובעצם כוח המשיכה עושה את העבודה שלו, והוא מתיישר ומסתדר. את השכבה הזו, בנות, אני שולחת לייבוש מלא. זאת אומרת שאתם יכולות לעשות את זה בכל 10 תבניות, ופשוט לשלוח את כולם לייבוש. אז אני שולחת לייבוש מלא של 60 שניות את התבנית. כשזה יסיים את הייבוש שלו, את תהליך הפולימריזציה, אני אתחיל לעבוד עם האקסטנדר, עם הפאוור ג'ל. בנות, שאלות עד שזה במכונה? זה עיצוב מאוד מאוד קליל לעשייה, כן? זה בין העיצובים הקלים שיש בטכניקה הזו, שניתן להכין מראש חלקית, אם אנחנו כבר יודעות את המידות, וזה פשוט רץ, כן? אין כאן מקום לטעויות, המעבר יהיה כל כך יפה וקליל, בגלל שאנחנו עובדות עם נצנצים וגוון שהוא שקוף, זה באמת נוצר קסם. אז אני לוקחת גוון אקסטנדר מהפאוור ג'ל שלנו, אני בטוחה שכל מי שכאן מכירה אותו, אבל אני ככה אתן דגש. קודם כל, רוב הפוליג'לים שאתם מכירות בשוק מגיעים בשפופרת, במגנטיק הוא קיים גם בצנצנת, גם בשפופרת, גם ב-30 גרם, גם ב-50 גרם, כל אחת ומה שנוח לה יש את כל המגוון. אני מעדיפה צנצנות. אוקיי, למה? כי אני יכולה בעצם לקחת חומר ולהחזיר שאריות בקלות לתוך הצנצנת, וזה חוסך לי המון. אז זה טיפ אישי שלי ולמה שאני מתחברת יותר. יופי.
סיימנו. עכשיו אני צריכה לעבוד בעצם על החלק התחתון של התבנית, מאזור הקוטיקולה, ואתם זוכרות שיש לי כאן את הקו סימון, בעצם שמאזור הזה עד לקו סימון, אני צריכה שיהיה לי מעבר עדין עם הפאוור ג'ל. אז אני מתחילה מלקחת כדור. הכדור שלי צריך להיות ככמות החומר שמדדתי, שזה, שוב, אני חוזרת על זה, באזור הקוטיקולה, הוא צריך להיות דק, ממש דק, כי כשמדדתי ראיתי שהתבנית יושבת לי ממש כמעט צמוד לציפורן, ולאט לאט אני מעלה גובה באזור האפקס, ובגלל שיש לנו אומברה, אני אתחיל לטשטש גבולות, וממש להדק אותו לחומר, וכאן תהיה לי שקיפות, רק בזכות זה שיש לי כבר שכבה של חומר נוסף, אוקיי? אני מקווה שזה מספיק ברור. אז אני מעלה כדור של פוליג'ל מהדפנות, שימו לב, מרימה ממש מהדפנות, לא מהאמצע, בתנועות סיבוב עדינות, מנתקת. אם אני ארים את החומר מהאמצע, אתם לא תצאו מזה. יהיו לכם אין ספור סיבובים, אוקיי? וגם נכנסות ככה בועות. זו הכמות, אני לוקחת כמות כגודל של אפונה בערך, כן? תמיד אפשר להוריד, תמיד אפשר להוסיף, אבל בדרך כלל הממוצע, כמות שאני צריכה לציפורן כזו לעיצוב הזה, הוא גודל של כאפונה ממוצעת. אז אני לוקחת את התבנית שלי, ואני מורידה את הכדור הזה, כאילו יש לי על הסכין עכשיו נוטלה, וזו פרוסת לחם, ואני מורידה את הנוטלה על הלחם באזור הקוטיקולה. כדי לעבוד עם הפאוור ג'ל, אני משתמשת במכחול אקריל, כולם שואלות אותי מה המכחול, ובנוזל, אוקיי? אני צריכה נוזל, אני עובדת עם הפרפ, אני מכינה לי בכוסית כמה התזות של פרפ, אני לא אצטרך כאן הרבה. המכחול שאני עובדת איתו זה מכחול פרימיום, אובל, מספר 8, לא בטוחה שרואים ההשתקפות, אז תזכרו בנות, פרימיום אובל 8, זה מכחול בעצם שנפתח כפקק, ואני מחברת את הפקק שלו לחלק הזה, ונוצר לי מכחול, שימו לב, הוא ארוך, הוא שפיצי, אני מאוד אוהבת את העובדה שהוא שפיצי, זה נותן לי את האפשרות להגיע ממש לפינות בתוך התבנית. אני טובלת את המכחול שלי כולו בנוזל, שימו לב, מורידה שאריות משני צדדי המכחול, ומספיגה על פד. עדיף לעבוד בנות עם פד באמת שסופג, אוקיי? אם זה נייר מניקור שלכם שסופג טיפה יותר, אבל משהו שסופג, לא עם הפדים לניטול, לא סופגים, ואז המכחול נשאר רטוב מדי, ואז יש לכם בריכה בתוך התבנית, ובריכה בתבנית לא כיף לעבוד איתה, אבל התוצאה הסופית תהיה שישאר נוזל בין הציפורן לבין החומר, והבנייה טיפול. טוב, אז בזמן הזה שדיברנו, הפאוור ג'ל טיפה ככה התחיל מעט לזוז כבר בתבנית, כי הוא מתחמם. אני מתחילה לפזר אותו. הפעולה הראשונה שאני עושה בנות זה דחיפה קדימה עם המכחול. זאת אומרת שאני נצמדת עם הישבן של המכחול, אוקיי? ונותנת לחיצה קדימה. הפעולה הזו ממש כבר תיתן לי כמעט את כל הפיזור שאני צריכה לחומר. אז אני שוב טיפה אטבול את המכחול, מתחברת לחומר ונותנת לחיצה קדימה. וכבר דחף לי כלפי מעלה, מה שזה יצר לי כבר כאן באזור הקוטיקולה סוג של שקיפות, כי רוב הלחץ היה עם המכחול בחלק הרחב שלו, אוקיי? ושאר החומר התחיל להתמרכז לאזור שאני צריכה. מה אני עושה עכשיו? נוצר לי סוג של פיתה, כן? אני לוקחת את המכחול
ומתחילה בתנועות דחיפה עדינות, כשהוא על הצד, להזיז את החומר לצדדים של התבנית. זוכרות סימנו נקודות צמיחה? כי אני חייבת שיהיה לי שם חומר. אם אני רואה שהמכחול מתחיל להידבק, זאת אומרת שאין לי מספיק נוזל ואני צריכה לטבול אותו עוד פעם. אני הופכת אליי את התבנית, ועם השפיץ של המכחול, בתנועות ריחוף, אבל טיפה ככה מהדקת, כאילו אני מלטפת את החומר, אני מתחילה למשוך אותו. לכל רוחב התבנית, אני מתחילה למשוך כדי להגיע לקו שסימנתי שבו יהיה המעבר. ממש בסבלנות, מושכת חומר, נוסיף לי קצת מפרט. מושכת בעדינות, לא ללחוץ. תחשבו שאתם פשוט מלטפות את החומר ומתקדמות לכיוון הסימון, תוך כדי שבעצם החומר מתחיל להתבאר יותר. זאת אומרת, בחלק שכאן, במעבר, אני צריכה לראות ממש עננות, אוקיי? מהפעולה הזו גיליתי שאין לי מספיק חומר. מה זה אומר? אני רואה שרוב החומר שלי מתרכז כאן, אוקיי? שזה בסדר, אבל אני כן רוצה טיפה יותר לעלות איתו, וזו דוגמה מצוינת לאיך אני מוסיפה חומר בשלב שכבר כביכול כמעט סיימתי. אז אני מעלה עם השפדולה עוד כדור קטן, כי אני לא צריכה הרבה, ומורידה אותו בדיוק באותה נקודה שהתחלתי, שזה כאן. אם זה היה ג'ל נוזלי, הייתי מעלה כדור ומתחברת בתנועות סיבוב לחומר שיש לי בתבנית, בדיוק בנקודה שאני צריכה אותו. במקרה של הפאוור ג'ל, אני מורידה אותו בדיוק איפה שהתחלתי. אוקיי, תנועות סיבוב התנתקתי, ואני אתחיל לבצע שוב את אותה הפעולה, מתחברת עם החלק הרחב של המכחול לאזור הקוטיקולה בתבנית, נותנת לחיצה ארוכה, המכחול ארוך, הוא כבר פיזר לי אותו עד לאן שאני רוצה. שוב, הופכת אליי, ומתחילה למשוך וללטף את החומר, לאט. הדגשים, אני חוזרת על הדגשים שוב, אנחנו נזכרות במדידה שעשינו, ואנחנו זוכרות שבאזור הקוטיקולה התבנית ישבה צמוד לציפורן, לכן כאן יהיה לי ממש חומר דק. רוב החומר מתרכז לי באזור האפקס, ואני יכולה גם לראות את זה בגוון, כן? שהוא יותר אטום במרכז, אוקיי? נקודות הצמיחה שלי מכוסות עם חומר, יש לי שם טוש ואני לא רואה אותו, זאת אומרת שהן מכוסות, אוקיי? ואני לא מפספסת אותן, והמעבר בין הנקודה הזו לבין הקו שסימנתי הוא מעונן, יש עננות, אוקיי? אלה הדגשים לאומברה. זה הזמן בנות לשאלות, לפני שאני מצמידה את התבנית לציפורן ומתפללת שהקסם יצליח. יש לכם שאלות בנות? זה היה מספק ברמות. תודה. כיף, מהממות. טוב, שימו לב מה אני עושה. סוגרת הכל, את הצנצנת, את המכחול, כל מה שיכול להיפגע כתוצאה מזה שאני הולכת לעבוד עכשיו עם פנס ייבוש, והמנורה שלי הולכת להידבק. החומרים שלנו יקרים, המכחולים שלנו יקרים, יש לי מכחול שאני עובדת איתו כבר 10 שנים, אני לא יודעת איפה הוא נקנה, אבל אין סיכוי, אם אני מאבדת אותו, אני אבודה. ולכן תמיד בנות, לפני שאתן מתחילות לעבוד עם פנסים ועם מנורות, תסגרו הכל ותרחיקו. טוב, אז אני מכינה לעצמי פנס, אני עובדת עם הפנס של מגנטיק,
ויש גם פנסים שולחניים שמתחברים לשולחן, ואז בעצם הידיים שלכם פנויות לגמרי. גם את הפנס הזה, אתם רואות, יש לו כזו רצועה, אפשר לתלות על המנורה שלכם, מנורת התאורה, הרוב עובדות עם מנורת איקאה, אז יש לה כזה כמו בורק קטן, אז אפשר להלביש, ואז היא בעצם באוויר. ואתם לא צריכות לבקש מהלקוחה שלכם שתעיר לכם, או לתת לה הסברים, תהיו אתם הבוסיות, אתם בשליטה על הסיטואציה, אוקיי? אז אני הולכת לעבוד עם הפנס, ואני מדליקה לי אותו מראש, ואני פשוט מניחה אותו בצורה הזו. כי אני רוצה לקבע ממש בשנייה שראיתי שזהו, הגעתי למצב מדויק. איך אנחנו מניחות את התבנית? אני לא הולכת להדגים לכם עם זו, אני אדגים לכם עם תבנית שהיא ריקה. כיצד מניחים נכון, שהחומר שלכם לא יתחיל לברוח לשום מקום, שלא יימעך לכם כל מה שבניתם בפנים, וכדי שלא יהיו לכם נזילות באזור הקוטיקולה, אוקיי? כשאני מגיעה עם תבנית, אני מגיעה איתה מלמעלה, אוקיי? יש נטייה משום מה לעשות את הדבר הזה. הנחתי. הפעולה הזו יוצרת לחץ לרוחב כל התבנית, לרוחב כל החומר, ומה שקורה באופן אוטומטית, החומר מתחיל לברוח לאזורים שאין לחץ, אוקיי? זאת אומרת, הוא יתפזר לכם גם לאזור הצדדים, הוא יתפזר לאזור הקוטיקולה, לתעלות, יהיה לכם בלגן. אני רוצה להגיע עם התבנית אמנם מלמעלה, אבל כשהיא בזווית, אוקיי? זו הזווית שלה. ואז אני אתחבר עם התבנית לאזור הקוטיקולה, ואתחיל להנמיך גובה. מה שעשיתי בעצם זה מנעתי כרגע נזילה באזור הקוטיקולה, כי התחברתי ממש טוב, וברגע שאני צריכה להוריד אותה, המקום היחיד שזה יתחיל להתפזר, זה לאזור הקצה החופשי. ואת אזור הקצה החופשי אין לי בעיה לסדר גם אחרי הקיבוע עם הפנס. אבל ברגע שברח לי כאן חומר לתעלות ולקוטיקולה, זהו, זה או להוריד את התבנית ולהתחיל לשים בה מחדש חומר ולנקות את הציפורן, או לייבש ואחרי זה לשייף. אוקיי? אז חשוב, נצמדנו לקוטיקולה כשאנחנו בזווית, אני מקווה שרואים את זה, אז אני אשים פה כפפה כהה. הנה. הנחתי אותה בזווית הזו, והתחלתי להנמיך גובה. גם כשאני מנמיכה גובה, בנות, לא ללחוץ, תהיו עדינות, אנחנו נשים, אנחנו יוצרות דברים. עדינות, אוקיי? עדינות וסבלנות. טוב, מקווה שזה היה ברור. לוקחת את התבנית, מגיעה מלמעלה, נצמדת לאזור הקוטיקולה, ומתחילה להנמיך לאט לאט גובה, עד שאני מרגישה שהחומר יתחבר, אוקיי? הנמכתי גובה. מה אני בודקת עכשיו? שהתבנית שלי עומדת בצורה סימטרית, שהיא לא עולה כלפי מעלה, שהיא לא יורדת כלפי מטה, הופכת את היד של הכוחה, מסתכלת שהיא לא פוזלת לשום מקום, כן? לא פוזלת ימינה, לא פוזלת שמאלה, היא בקו ישר. שימו לב, לא קיבלתי, התבנית לא זזה, שום דבר לא נוזל, אוקיי? הסיבה לזה, יש לזה הרבה סיבות, כן? אבל הסיבה העיקרית הראשונה, גודל תבנית מדויק, כמות חומר נכונה, וההנחה נכונה של התבנית על הציפור. אוקיי? ברגע שאתם הגעתם למצב כזה, אתם צריכות לדעת שזהו. אתם כבר יודעות את הנוסחה המלאה, אוקיי? טוב. אז בפוליג'ל יש לי יותר זמן ככה להסביר ולהזיז. אם אנחנו עובדות עם ג'ל בנייה, הג'ל בנייה מתחיל גם להתחמם מהחום של האצבע שלי, וזה מתחיל טיפה לזוז. אז בג'ל בנייה אנחנו נעבוד טיפה יותר מהר. כן, לעבודה מהירה, ג'ל בנייה, וואו, באמת, אני מתקתקת בנייה חדשה תוך שעה עם ג'ל בנייה. אוקיי? אז קיבעתי, בדקתי, הכל תקין, אני טיפה אתן הידוקון לאזור הקוטיקולה, כי זה טיפה זז לי, ואני מייבשת עם פנס. איפה אני מייבשת עם פנס? רק את אזור הקוטיקולה.
אני רוצה שאזור הקצה החופשי שלי יישאר כרגע במצב שבו אני עוד יכולה לסדר אותו. אז אני לוקחת את הפנס שכבר דלוק, וממש מחזיקה אותו צמוד לאזור הקוטיקולה. כמה זמן? 10 שניות בדרך כלל מספיקות, תלוי בעוצמה של הפנס שלכם, או עד שהלקוחה אומרת שמתחיל לשרוף לה, אוקיי? אם הלקוחה שורף, זה אומר שהתהליך כבר התחיל, ואתם פשוט מזיזות את הפנס, אתם לא נותנות ללקוחות לסבול בשום פנים ואופן, זה גם מסוכן. פנסים שהם עם סוללות, ככל שהזמן שימוש עובר, אז הפנס נחלש, אז או מחליפים סוללות בזמן תדיר יותר, או שאם אתם רואות לקוחה שבדרך כלל אומרת ששורף לה וזה כבר לא שורף לה, זאת אומרת שזה גם הזמן להחליף סוללה. טוב, קיבעתי. האזור הזה מקובע, סגרתי את הפנס, אני מזיזה אותו הצידה, ועכשיו אני הופכת את היד. עכשיו שימו לב, אין לי פה שום נזילות. למה? קודם כל, החלק השקוף כבר יבש, כן? אז ממש יש לי חופש פעולה עם הקצה החופשי, ואני יודעת שהחומר לא זז לשום מקום, ויש לי כאן מילימטר של הציפורן שלי, ולכן אין לי גם נזילות לכיוון הפוניכיום. אוקיי? הדבר היחיד שאני אעשה עכשיו, אני בעצם אקח את מכחול הפוליג'ל שלי, אפתח אותו, קשה לי. אני אפתח אותו שוב, אני שוב מניחה לי חומר הכוסית, טובלת, מורידה שאריות, מספיגה על פד, ועם השפיץ של המכחול, אני אמשוך את מה שיש לי מהפוליג'ל, כדי לעשות ממש חיבור חלק, שלא תהיה לי מדרגה בין החומר השקוף של הג'ל שכבר ייבשתי, לבין הפוליג'ל. וככה אני אמנע לעצמי שיופים מלמטה לגמרי, וזה נותן לי גם עוד אופציה לבדוק את המעבר של האומברה. כן? לראות שבעצם הוא יפה ומעונן כזה. ככל שנעבוד על המעבר הזה יותר ונעשה אותו אחיד לרוחב כל הציפורן, כך הוא יהיה באמת יותר אומברי. הרבה פעמים אני רואה שבחלק הזה, הקושי של הבנות הוא באמת בפיזור הזה, ואז נוצר להם בעצם סוג של כזאת קשת של צורה אובלית, וזה נראה יותר פרנץ' בתוצאה. אז תשתדלו כשאתם מפזרות, ממש לפזר לרוחב כל התבנית, ועל ידי הידוק עם השפיץ של המכחול, אנחנו בעצם יוצרות ממש עננות ומעבר. את השלב הזה אני אוהבת גם לקבע לפני שאני שולחת את הלקוחה למנורה. למה? הטיפס ארוך. למרות שקיבלתי עם פנס, זה לא התייבש עדיין, כן? הן הרבה פעמים מתנגשות עם התבנית במנורה, ואז here we go again, וזה באסה. אז אני מקבעת גם עם הפנס את החלק הזה ל10 שניות, בייחוד כשאתם עובדות עם ג'ל בנייה, למשל בשלב הזה, והחלק הזה עדיין לא התפלמר, אז אני גם אוהבת 10 שניות לתת קיבוע, ולשלוח את הלקוחה לייבוש, כשכבר עשיתי לעצמי סוג של איזשהו ככה ביטחון, כן? אני אוהבת להבטח את העבודה. את זה אני הולכת לשלוח למנורה לייבוש מלא לדקה. אופציה שנייה, אפשר לייבש 30 שניות ולעשות קימור, אוקיי? אם אני רוצה טיפה יותר לקמר, אם אני רוצה שהצורה שלי תהיה יותר חטובה, אני יכולה לשלוח ל-30 שניות ולקמר טיפה, בתנאי שעבדתי על מלוא האורך עם החומר, כן? עכשיו יהיה לי קשה לקמר את זה, כי כבר בעצם יש לי את החלק של הג'ל שהוא יבש. אבל אלה שתי האפשרויות. כרגע, בגלל שאני לא יכולה באמת לקמר את זה, אני שולחת ל-60 שניות ייבוש. זמן לשאלות. מישהי? אין שאלות? אוקיי. זה היה כל כך ברור, לא נראה לי שנשאר מקום לשאלות. תודה רבה. אני ממש שמחה לשמוע. בלי שום קשר, גם למי שתתחיל לעבוד ויהיו לה שאלות אחרי זה, אני באמת משתדלת תמיד לענות לכולם.
גם אם אני לא עונה באותו הרגע, תלמידות שלי תמיד יודעות שבסוף הם יקבלו תשובה. פשוט כולנו עובדות וכולנו גם עסוקות, וגם מי שתצפה בהקלטה מי ולא כמוני יקבל יודעת לייב, את זה. תודה. מי זו? שלי? את שלי, כן. שלי מהממת, זיהיתי את הכל. תודה כן, רבה. מרוב שאני שואלת כל כך הרבה שאלות, אז את יודעת, אני פה רק משכילה יותר ויותר. איזה כיף. תודה רבה, בנות, על כל הפרגון, זה המון בשבילי, המון המון, באמת, במיוחד עם כל התקופה המשוגעת הזו. טוב, הוצאתי, עברו 60 שניות, אני לא תולשת את התבנית, אוקיי? אני רוצה בעצם להכניס איזשהו אוויר בין התבנית לציפורן, כדי שלא יהיו לי שברים. אני לוקחת את הכלי הצבתה שלי, המקמר, יש כאלה, יש כמו פליירים, יש גם כאלה, אוקיי? כולם עושים את אותה עבודה. אמ, כאן המקמר פשוט אוטומטית ייצור לי לחץ לבד בלי שאני אלחץ, אז פתחתי אותו, אני מחזיקה אותו בזווית, אוקיי? ועם החלק הרחב של המקמר, אני לוחצת על אזור נקודות הצמיחה, ואז אני שומעת כזה קנק שנכנס לי אוויר, וזה אומר שעכשיו התבנית שלי תרד בקלות יותר, אני נותנת ככה תנועות ימינה שמאלה, והיא עדיין לא התנתקה. אני לא מפעילה כוח, אוקיי? בשום שלב. חבל על העבודה. אנחנו לא רוצות שהציפורן תישבר. הנה, אוקיי? מקווה שזה עובר, כי באמת היופי במציאות הוא פשוט מטורף. זה מהמם, צביה, ממש קסם. תודה, יפה, תודה, אני יפה. מקווה שרואים, ויש לנו מעבר יפה, ויש לנו שקיפות. מה נשאר לי בנות אחרי השלב הזה? אז קודם כל, איפה יש לי חלקים כאן שהם דביקים? אז יש לי אולי טיפה מסגרת, באמת, ממש טיפה, כי הצמדתי כמו שצריך את התבנית, ויש לי שכבת דביקה מלמטה, אוקיי? אז לפני שאני מתחילה לשייב ולסדר, אני לוקחת ומנטרלת דביקות. ואני מנטרלת עם פרפ, בנות, אפשר גם עם אלכוהול, אבל באמת מהניסיון שלי, הפרפ מנטרל לגמרי, ובאמת לפעמים בנות אומרות לי, תקשיבי, עשיתי ללקוחה, ניטרלתי עם אלכוהול והלכה הביתה, והיא מתלוננת שמתלכלך לה מלמטה. אז קודם כל, באמת פרפ ממש מונע לי את הדבר הזה, ויש עוד אופציה, למרוח טופ מלמטה, שכבה דקה, של טופ שקוף, טופ של נצנצים, פה למשל באלה, יש לי את הטופ ההולוגרפי, אני לא יודעת אם רואים את זה במצלמה, אבל זה הטופ הזה, וכולם שאלות אותי מה מרחת למטה, וזה פשוט נראה מדהים, וזה לא מתלכלך, וגם עוד אופציה. טוב, אז אני רוצה להוריד את המדרגה הקטנה שיש לי, ויש לי אופציה לעבוד עם כמה סוגים של ראשים לפעולה הזו. אם המדרגה שלי ממש ממש קטנה, אפשר להשתמש בראש מניקור כחול, אוקיי? זה ראש שאני קוראת לו ראש גזר, והוא שפיצי, הוא יוריד לי ממש בקלות מדרגה קטנה, והוא נכנס בקלות לתעלות. אם יש לי הרבה חומר שזלג, אז אני אבחר לעבוד עם ראשי קרבייד, שיש להם שיניים, שהם שפיצים, אוקיי? אני מאוד מאוד אוהבת את הראש הזה, אני קוראת לו עץ אשוח. ממש מתאים לקריסמס, בצבע ירוק. אוקיי? אז אני אדגים לכם דווקא איך עובדים עם הגס, כדי שתבינו באמת לעומק מה הפעולה שאנחנו עושות. אז קודם כל, איפה אני צריכה להוריד מדרגה? אם אני לא רואה אותה, אני יכולה לקחת ממש מקלון עץ, ולעשות את הפעולה הזו, ולראות איפה אני בעצם ככה מתנגשת במשהו. אז אני ממש מרגישה שיש לי מדרגונת קטנטנה, זאת אומרת שהחלק שהולך לעבוד, הוא ממש השפיץ הקדמי של הראש. אז אני צריכה להחזיק אותו בזווית כזו, שרק השפיץ נוגע לי במדרגה. לא להוריד אותו כלפי מטה, וגם לא להחזיק אותו ככה, כן? זה יעשה לכם נזק, זה יעשה לכם חור.
יכול לפגוע גם בציפורן. אז אנחנו כן עובדות באיזושהי זווית, כן, אבל אנחנו נטו נוגעות באזור של המדרגה, לא משכיבות את הראש עד הסוף. אני כרגע במכונה שלי, אני אפעיל אותה על 20 סיבובים לדקה, שזו מהירות בינונית, ואני על מצב ימין במכונה, אוקיי? אני בעצם על right, או למי שיש מכונות עם forward ורוורס, אז זה מצב forward. אז אני מניחה, מעלה ל-20 סיבובים לדקה, ואני מתחילה לעבוד מהאמצע של הציפורן, מימין לשמאל, בזווית העבודה שהדגמתי לכם, ובתנועות קטנות, מרחפות, אני לא לוחצת, אני יורדת לכיוון התעלות, וממש סוגרת את המדרגה שיש לי. סוגרת את המכונה, מעבירה אותה למצב רוורס, ועושה את אותה הפעולה מהאמצע, משמאל לימין. ככה יש לי שליטה מלאה בתהליך. למי שמיומנת יותר, יכולה לעשות את כל הפעולה על ימין, בעצם להפוך את האצבע של הכוחה, להגיע מהנקודה הזו, ולעשות בתנועות קטנות את הפעולה עד הצד השני. כן, אז יש לי פה בעצם סגירה ראשונה, ואתם יכולות לבדוק את עצמכם, שוב עם המקלון, האם בעצם יש לכם שוב משהו שעוצר אתכם, או שאתם עוברות איתו חלק. אם אתם עוברות חלק, זאת אומרת שהורדנו את המדרגה כמו שצריך. השלב הבא, אני לוקחת פצירה, אוקיי? אני עובדת עם פצירה של 150 גריד, פצירה היגיינית, חד פעמית. מי שמכירה אותי יודעת שאצלי זה א' ב', אני תמיד אומרת, אם אתם לא עובדות סטרילי והיגייני, אל תעבדו בתחום. בזה אני מאוד מאוד קשה ונוקשה. ככה, יש לי פה טיפונת מדרגות בחלקים האלה, אז אני מצמידה את הפצירה במקביל לציפורן שלי, ובצורה ישרה ומקבילה לחומר, בעדינות מורידה מדרגה צד אחד, עוברת לצד השני, מצמידה, נותנת ככה 2-3 שיופים, תנועה ארוכה שצמודה לחומר, ומורידה גם מכאן את המדרגות. עכשיו אני אתחיל לעבוד על הצורה, אני עובדת מלמטה, אין לי הרבה מה לשייף, אני נטו רוצה טיפה להגר, שימו לב, אני מלמטה, הקצירה שלי טיפה בזווית כזו, כי אני מעגלת, תנועות של כינור ימינה ושמאלה, הופכת את האצבע של הלקוחה, שימו לב, הצמדתי אותה לפצירה שחורה, כדי שיהיה לי רקע, להבין אם אני בסדר. אם אני אחזיק את זה באוויר, אנחנו לא תמיד רואות. תמיד תשתמשו עם משהו שעוזר לכם לראות טוב יותר, כפפה שלכם, הפצירה, ובודקת סימטריה, אוקיי? אני יכולה גם מהכיוון הזה, כשהיד של הלקוחה מופנית אליכם, לסדר סימטריה. הדברים שרואים מכאן, לא בהכרח רואים מפה. אוקיי? תמיד שתהפכו את היד של הכוחה, אתם תראו שיש מה לסדר. זהו. שימו לב לקצה החופשי. הוא דק ממש. אוקיי? יש לי את רוב החומר באזורים האלה, אזור הסטרס, העלייה של האפקס. אוקיי? לא לשייף בנות את נקודות הצמיחה, שימו לב שהנקודות צמיחה שלכם ממש היו סגורות עם התבנית, ואם אנחנו כן משייפות מנקודות הצמיחה, אנחנו פותחות את הכרית של הלקוחה, נכנסות עם הפצירה כשהיא בזווית מקבילה לשולחן, ונותנות שיוף ישר, אוקיי? להימנע מהמדרגות האלה ומשיופי יתר. שלב אחרון, אני מורחת טופ, אוקיי? במקרה הזה אני אעבוד עם טופ שקוף, עם הסופרים פיניש, כמובן לפני כן אני מעיפה אבק, לא הבאתי מברשת, אז אני אעשה את זה עם פד ואלכוהול,
למרות שהחלק הזה, כן, אין לו שכבת דביקה והוא מבריק. אני לפעמים מסיימת שיעורים ואפילו לא שמה טופ וממשיכה להסתובב ככה, וזה נראה כאילו שמתי טופ, אבל אנחנו נשים טופ. זה החומר שאנחנו שותים ממנו גלונים, וזה החומר הנוסף ששותים ממנו גלונים, ואנחנו תמיד בסטרס שהוא עומד להיגמר. אז סופרים פיניש, מגנטיק, אחד הטופים הכי מבריקים שיכולים להיות. אני יכולת לראות את זה גם על זה, שימו לב, כאילו צמחה לי כבר הציפורן בטירוף, והברק פה. סליחי. טוב, אז אני לוקחת כמות לא מאוד גדולה של טופ, אבל כן נדיבה. למה לא כמות מאוד גדולה? כי יש לי מבנה מדויק לציפורן שנוצרה לי בזכות המבנה של התבנית. אם אני אשים כמות גדולה של חומר, אז אני יכולה בעצם להרוס את המבנה. למה כן קצת יותר נדיב? כי יש לי אורך, כן? אז אני צריכה גם לקחת כמות שתספיק לי לכל אורך הציפורן. אני מורחת טופ בתנועות ריחוב בנות, אף פעם אל תלחצו על המכחול. המכחול עובד במקביל לציפורן, תנועה ארוכה, מלטפת ומרחפת. אפשר לבדוק השתקפות במנורה, אם יש לכם השתקפות יפה, ולשלוח לייבוש. אני לאחרונה, בגלל שיש באמת לפעמים לקוחות שהן קלאמזיות, ככה לפעמים כשאתן מורחות ציפורן אחת ממשיכות לשאר האצבעות, יש איזה שהן נזילות, אז גם אני אוהבת להשתמש בפנס, ככה 2 שניות נותנת לזה ככה קיבוע, מתקדמת לשאר האצבעות ושולחת למנורה, ואז השליטה המלאה היא בידיים שלי, ולא אכפת לי אם הלקוחה זיזה קצת לפה או לשם, או גירד לה במצח, אוקיי? תמיד תאבטחו את העבודה שלכם. ייבוש מלא בנות, טופ, אני מייבשת 90 שניות. אוקיי? 90 שניות ייבוש. זה ישמור לכם על הברק עד לפעם הבאה, בהבטחה, באמת, כי גם על זה יש לא מעט שאלות. אז אני שנייה הופכת את המצלמה של הטלפון שלי רגע. אתם תראו את הארון של הבית שלי, אני בסוג של חדר שינה. בינתיים. זהו. אז אני אסיים לייבש. בנות, יש שאלות? בגדול סיימנו. יש לי יש שאלה. רק מחמאות. אחת, כן? מי רצתה להגיד משהו? אני רואה שכתוב אם אנחנו נקבל את ההקלטה. כן, השיעור מוקלט, אני מקווה שהכל יישמר כמו שצריך, והוא יעלה לטלגרם. בדרך כלל אני רואה שכל מי שמסבירה על טיפסים הפוכים תמיד מחספסת לפני הטופ עם באפר. למה בחרת לא לעשות את זה? אני אגיד לך מתי אני כן מחספסת. אני כן מחספסת כשאני מורחת שכבה של לק מעל, אוקיי? כי כשאנחנו מורחות שכבה של לק, בגלל שהמשטח של הציפורן נשאר אחרי הייבוש מהתבנית חלק ומבריק, אז יש איזשהו פחד שבעצם לא תהיה הצמדות מספיק טובה. עם טופ אין שום בעיה, הטופ לא מתקדם. אז אם אתם מורחות צבע, כן, תעברו עם באף, תחספסו ואחרי זה צבע. אני יכולה להגיד לכם שגם לא חספסתי ומערכתי צבע והחזיק מצוין, אבל אם אתם חוששות לפני צבע, טיפה אפשר לעבור עם באף, כדי שבעצם יהיה חיבור יותר טוב לציפורן. רואים אותה? לא שרואים. זו התוצאה. עוד שאלות? תודה, תודה רבה. אמרתי שאין שאלות, יש רק מחמאות, צביה. איזה כיף. אני לא סרט מצליחה מושלם, לקרוא סרט הכל, מושלם, אבל ממש. המון המון תודה. יופי, אז המון תודה לכם, לכל מי שהייתה. אני זמינה עבורכם. אני חוזרת בקרוב לסטודיו, ויש גם קורסים בזום, יש קורס מלא של 4 שעות בנושא התבניות ההפוכות. אני עוברת שם על כל מיני מתכונים, גם בנייה קלאסית, גם אקווריום, גם אקסטרים, גם פרנץ' קבוע בשתי טכניקות, באמת, גם לג ג'ל בתוך תבנית עם הצבע כבר,
אז גם האופציה הזו קיימת, וגם פרונטלי, וגם יהיו קורסים מוקלטים, ולא רק בזום, אז יש את כל האפשרויות, ואני אשמח לתת לכם מענה בנו. תודה רבה אני שהייתם. רוצה לשאול שאלה, כן, קלריס, בוודאי. קשורה לתבניות, אבל לא קשורה למה שהעלית עכשיו לזום הזה. אוקיי. קשור לתבנית הפוכה. לפעמים קורה לי שאני מניחה את התבנית, ובקצה החופשי יש לי כמו מרווח בין הציפורן לבין הטיפ. כאילו, כמו כיס אוויר כזה. ממה זה? כן, לא. אז בוא ככה ננסה להבין, כן? קודם כל יש שתי אפשרויות. הכיס אוויר הזה זה כמות חומר שבעצם לא מספיקה כדי לכסות את כל הציפורן ברווח שבין התבנית לבין הציפורן. עכשיו, אם זאת את אומרת רואה שבקצה החופשי חסר חומר? נכון, אז יכולים להיות שני מצבים, או שהרווח של התבנית שבחרת והתאמת לאותה לקוחה לא מתאים, כן, אם את לא. בונה כשאני בוחרת את התבנית, אני מניחה אותה, את הטיפס על הזה, והיא יושבת ממש על הציפורן. אני רואה, היא יושבת על הציפורן. כן, אבל אבל את גם כשאני צריכה מניחה את להסתכל, החומר, אז יש לי מהמם. רווח. אוקיי, אז את צריכה, אם ראית ובדקת, שהנחת את התבנית ועבדת לפי החוקים, לדעתי גם רכשת את הזום שלי, ועבדת לפי החוקים, שבעצם כשאת בונה בנייה קלאסית, אז את צריכה שיהיה לך רווח של מילימטר באזור הנקודות סטרס והאפקס במינימום, ובאמת לציפורן שהיא קלאסית, רווח של מילימטר זה מספיק, מילימטר וחצי מקסימום, ואם זה הרווח, ואת מתחילה להוריד גובה לכיוון הקצה החופשי, ועדיין יש לך רווח, לא הנחת מספיק חומר. אם יש לך רווח גבוה יותר, והתבנית היא מאוד מאוד עמוקה ומאוד מאוד כמורה, ואת בונה ציפורן שהיא לא מאוד ארוכה, התבנית לא מתאימה לצורה שאת עומדת לבנות, ואת צריכה תבנית שהרווח יהיה קטן יותר. זה בדרך כלל קורה לי שאני עושה מילוי. כשאני עושה אוקיי, מילוי. מילוי זה כבר גם איזושהי תורה אחרת, אבל את יכולה לדבר איתי קלריס ישירות, אני לא רוצה להחזיק את כולם, בסדר, אין שום בעיה. וגם שלחתי לכם, אני זוכרת כן, אני איך רכשתי עושים מילוי. את זה שלך, את כן, הקורס. אז פשוט לחדד את הדברים האלה. עוד מישהי בסדר. משהו? אוקיי. אז בנות, אני נפרדת מכם, נכון לכרגע, המון המון תודה, וההקלטה תעלה ברגע שהיא תישמר, אני אשלח אותה, בסדר? שיהיה לכם יום מקסים, המון תודה. תודה. אוהבת תודה, אתכם, המון תודה. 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 ביי.